בעולם המטורף של היום, מציאת שלווה בתוך הכאוס יכולה להיות מאוד מאתגרת. אנחנו מציגים את האפליקציה להרגעה והפחדת פחד וחרדת צ'ילקס. האפליקציה נועדה לעזור לכם להירגע ולהתעין מחדש ברגע שאתם צריכים את זה הכי בעולם. זה כמה קליקים פשוטים וגמרנו. לחצו על הקישור שסופק, הזינו את הסיסמה שלכם. חברו את האוזניות שלכם בבלוטוס, ענו על כמה שאלות מהירות, ואתם מוכנים לצאת למסע של שלווה. בזמן שאתם צוללים פנימה, זכרו, זה בסדר אם מחשבה טועה מתגנבת פנימה. אם תרגול עקבי, יהיה לכם קל יותר לשחרר. כי כשאתם מרגישים יותר טוב, כולנו חזקים יותר. בהצלחה.